כתום זנב, כתבה ריקי זקן. יש לי דג זהב, שמו כתום זנב. לא גדול, לא קטן, בחדרי הוא כל הזמן. ואם, רק אם, הוא היה יודע לדבר, הוא היה מספר את כל הסודות שאני סוגר בחדר. לפעמים בחדרי רק הוא ואני. כתום זנב מתבונן עליי, אני מספר לו מדוע דומעות עיניי. והוא שוחה לו, הוא מקשיב, מקשיב ושוחה. ואני חושב לעצמי, אם רק הוא היה יכול לדבר.